יחזור שוב על ההרכב שלה עם זובס בנזר, ינסו להכניע את השוער של, לא, את לופז, השוער של לגדול. יונדו עם הכדור, גם כקשר וגם כ... לגדול הוא גדל כקשר, אבל הוא מאוד מגוון וחכם במשחק טוב. איזה כיף לחזור לבלומפילד, איזה כיף לראות כדורגל כאן. נכון שהפועל תל אביב עוד יוצאת למחנה אימונים, אבל כבר מתחילים להרגיש את העונה הזאת. אוטוטו, הנציגות האירופאיות שלנו במפגש ישיר באר שבע. תשמע, כאילו לא עברו השנים. נתנו כמה דקות, יכול... קורי, יכולות באמת מעל הליגה. בחור מאוד מאוד מיוחד, ועברית כבר אמרנו, עברית על בוריה. הנה בגיל, באמת בגיל מאוד מאוד צעיר, והפך לישראלי. הוא פעם הסביר לי מאיפה... המוזר? שיחק גם בווימבלדון. נכון, כי היה מול מנצ'סטר יונייטד. טוויזר. אותי ברמה אישית, לא רגיד מאכזב, גביע וופה עם דרור קשטן כמובן, ויוסי אבוקסיס. גם משה סינה, אני מבין, לא פה, וחבל. נכון. ושלום תקווה, אביחי ידין, גם הוא הגיע מכפר סבא יחד עם סילבה. נכון, ובן לוז. של אלי תביב. למה לא הביאו את אלי תביב? באותו סיב של לגנס מלאה, הפועל נכון. תקף מאוד נמוך. אנחנו רואים את ולקניס עכשיו קם ועולה ל... באוגוסט, בבית נגד אנדורה. עד אז מספים לה... משחקי הכנה. קריית הגנה. יוסי אבוקסיס היה העוזר שם. נכון. בעונה הזאת. היה מאמן שוערים. אמרו שאבי בנימין מאוד היה, עליו השלום, מאוד היה מוכשר בז'ה בסופו של דבר. שוער 1.70 מטר. בישר, הנה גם אור יפה. זה נשאר על קו השיעור. עד להזוגי. שוב, אלון הזוגי, אל טוויזר. טוויזר. בן, שאתה רוצה להטמיע שיטה. לנו להשיג גם מהעבר לאיזה כיוון הוא הולך. מה שמזכיר לי, שאנחנו עומדים בפני עונה, ההזדמנות הייתה של רבא. של זוגי נחמד מאוד שהפועל תל אביב עורכת טקס, אבל אתה יודע, לדאוג לוותיקים זאת עבודה יומיומית, ואני יודע שיש במרביה שבספרד לקראת המשחק הזה עוברים תהליך פה מבחינת המאמנים, מתחיל להיכנס רגע, קורצקי החבר שלך גם בלי קבוצה, נכון? קודם כל, כל מי שציינת הוא חבר כוכבי רחבה כאלה שקרו. תל אביב, בוודאי הצעירים יותר לא יודעים למשל מי זה... רגע? כאן הם! איתן גיאת יד. בגל לפלר, כדי גם לשמוע קצת את האדומים. טוויזר! ועכשיו גורפינקל! חיפש... ראיתי איזה רעיון שהיה עם דאגלס סילבר, שהוא אומר בתקופה שלו... הם באים... זה אריק איינשטיין שער, השדים האדומים. אם תהיה החלטה של רן שרייבר, היא סופית.